הערב, בערב טיל עם אדם זרג, לאחר הרבה זמן שלא שמענו ממנו, יאיר מארח את ראש בינוני לקליפ חדש, חם ומפתיע. אז לכל מי שלא הספיק לרדת לאילת, הבאנו את החוף של מוש ישר אליכם. בחיים לא הרגשתי יאיר יותר, באמת, בחיים לא הרגשתי יאיר יותר ממה שאני עכשיו. בשנתיים האחרונות עבדתי על עצמי, סופר מרוכז, self-centered, self-oriented. תספר לנו מי ההפתעה הגדולה שלך היום. איפה הוא? איך הבאת את עצמך למצב שאתה ויאיר בשיתוף פעולה? פתאום יום אחד, במקרה עבדנו באותה משמרת, ואמרתי, מה זה, מי זה הכוכב הזה? כמו שלקח איתכם חלק בפרויקט? שאלת על זה? זה האנגוס קבנוס. אני כבר סביבות השנתיים משיק אותו. אנגוס קבנוס. אין ספונסר אין ספונסר. נעלם לי הקבנוס. כולם לעצור את העבודה עכשיו. אני יודע שמישהו מכם לקח לי את הקבנוס. מאוד שמח שכיף לכם. לא. אני שמחה, אני חבר ילדות של יאיר. לעבוד עם יאיר זה חלום. אולי זה אתה? אולי זה אתה? כן. קצת בבלגן, אתה יודע, מקרה קלאסי של קבנוס אנגוס. שמישהו יארגן לי את האנגוס קבנוס שלי, כי יש לי פה פאקינג טלנט שמחכה. ונחשו מה? אני הטלנט כאן! תסתכל לי בעיניים. מה קורה? אתה בסדר? קח אוויר, אחי, תנשום עמוק. אל תשכח, אחי. אתה באת ים באינסטגרם, נכון, אחי, אתה בצ'ילי מילל, אחי. האנגוס קבנוס אצלך בלב, אתה לא צריך אותם. קדימה, let's go, אחי. יש לך שיחת טלפון, אחי. הלו? זה יאיר. זה מוש בן האירי. כן. רק רציתי להגיד ששמעתי שעשית עליי שיר. כן. אמן. יאמן. כן. אני לא יודע לגבי מה זה. אני לא יודעת מה זה היה. ועכשיו, מי MC פיטוסי התחיל לצאת. והטרנד החדש, נסיגת חניכיים. כל הצעירים מדברים על זה בטיקטוק, עוד ועוד, אצלי, אדם זרג.